Very nice. Today I'm in the Sira. I think it's a big boat, but this name called the Sira. This was a Apol Yerushalayim fans, and I want to tell you something, that love is always the answer, and make love and not war, ורק אהבה מביא אהבה, ותנו לצהל לנצח, צבא הגנה לישראל. הקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל ולא בעם, אף עם אחר. אז גנבתם לנו דת, גנבתם לנו את התפילות, אבל לא, אתם לא יכולים לגנוב את האמת. אמת זה א', מ' ות'. בשלושה אותיות בשפה העברית האלוקית. א' זה האות הראשונה, מ' זה האות האמצעית, ות' זה האות האחרונה. ויברא אלוהים את ה... כתוב בספר בראשית, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ומשה רבנו אומר, האזינו השמיים ותשמע הארץ. מה זה אומר? אתם יודעים מה זה אומר? האזינו השמיים, האזינו הגדולים בעם ישראל, ואז הקטנים ישמעו, האנשים הפשוטים. התחילו להבין שאנחנו צריכים את בורא עולם, תתנו קצת תפילות, קצת תפילין, קצת מעשים טובים, תנו איזה 10 אגורות או שקל איזה עני ברחוב, לא יקרה כלום. ומצווה גדולה בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה. וואי.